שתארו לכם עולם יפה, פחות עצוב ממשהו ככה. ואנחנו שם הולכים. ערב טוב, מאזינים ומאזינות יקרים. אתם שוב איתנו בתוכנית חותרים לשינוי. אני לירז חממי ואיתי שרה גדמו. על ההפקה ליטל חייבי ובביצוע הטכני כנרת אפלר. ואתם מאזינים לרדיו קול אחר 106 FM באוניברסיטת אריאל. שרה, את יודעת ששמעתי משפט שאומר, כולם מנסים להשאיר עולם טוב יותר לילדים שלהם, אבל אף אחד לא באמת מנסה להשאיר ילד טוב יותר לעולם? וואלה, אני לא מכירה את המשפט, אבל אני בהחלט יכולה להזדהות איתו. אני בן אדם שמאוד מאמין בקרמה. כל דבר שתעשה יחזור אליך באותה צורה. איך שתתנהג, ככה יתנהגו אליך. יש לך דוגמה למקרה כזה? כן, לפני כמה ימים חזרתי מהמילואים בדרום, ואת יודעת, אני גרה ברחובות, ואני שואלת את עצמי, איך אני מגיעה עכשיו הביתה בדרך הכי מהירה? טוב, אני מחפשת לטרם בתוך הבסיס, ומישהו מאוד נחמד הסכים להקפיץ אותי עד נס ציונה. מפה לשם אנחנו מדברים, הכל טוב ויפה, ואז אני רואה שהוא ממשיך לתוך רחובות. רגע, את מתכוונת שבמקום להוריד אותך בנס ציונה הוא לוקח אותך עד הבית? כן, ממש ככה. הוא ביקש ממני לכוון אותי לכתובת שלי, ובקיצור, יצא שקיבלתי טרמפ עד הבית. ושנייה לפני שאני יוצאת מהרכב, הוא אומר לי, כמו שנתתי לך טרמפ עד הבית, אני מבקש ממך להעביר את זה הלאה. וואו, נחמד מצידו. ממש מעשה טוב. העברת את המקרה הלאה בסוף? את המקרה עם הטרמפ ספציפית לא, אבל זה בהחלט גרם לי לעשות מעשים יותר טובים מאז. וואו, זה היה השיר One Day של מתיסיהו. הוא בהחלט מתקשר למה שסיפרת לנו עכשיו, שרה. זה מזכיר לי שאני מתנדבת בבית חם לנוער בשכונה שאני גרה בה. אני חונכת שם נערה, ואני עוזרת לה להשתלב בחברה. נשמע ממש מעניין. כן, יש לנו פעמיים בשבוע פגישה, ובכל פגישה אנחנו יושבות למין שיחת נפש כזו ומדברות. הייתה פעם אחת שהיא סיפרה לי לזריב עם חברה מהכיתה שלה, ושהיא התעצבנה והגיבה באלימות. תגדירי אלימות. אלימות פיזית ומילולית, ואני זוכרת ששאלתי אותה אם היא הייתה יכולה להגיב אחרת. או פשוט לא להגיב. וישבנו לדבר על זה. והשבוע לאחר מכן היא סיפרה לי שאותה ילדה שוב עצבנה אותה, אבל הפעם היא זכרה את השיחה שלנו ובחרה להתעלם. להתעלם מאותה בחורה? כן, ולא תאמיני, החניכה סיפרה לי שבגלל שהיא בחרה להתעלם ולא להגיב, אותה בחורה באה אליה וביקשה ממנה סליחה, ונורא שמחתי מזה. כי הבנתי שאפשר להשפיע המון בשיחה קטנה, או בחירת דרך ההתנהגות שלנו תלויה בעצם בדרך שבה נבחר להגיב. והמסר שאני למדתי מהסיפור הוא כמו שברק אובמה אמר. שינוי לא יבוא אם אנחנו נחכה לאדם אחר או זמן אחר. אנחנו האדם שחיכינו לו, אנחנו השינוי שאנחנו מחכים. בואו נאמין בשיתוף פעולה, שנבין ונפתח את ליבנו, שנקשיב, נתחשב ונישא תפילה לשלום, לשלום שבינינו. עכשיו שמענו את השיר בואו נאמין של שלומי שבת ולהקת תנועת הנוער המקובצת, שמדבר על עולם טוב יותר. ואני חושבת שעולם טוב יותר הוא לא בהכרח רק באינטראקציה של אנשים, אלא גם באינטראקציה עם הטבע. אפשר לראות את זה בצורה שבה הטבע בצורה שבה אנו מתייחסים לנושא המחזור, במיוחד בדור הצעיר. פעם לא הייתה מודעות לנושא הזה, והיום כמעט בכל עיר יש פחי מחזור. זה התחיל בקטן והתפשט בכל רחבי הארץ. והיום, כמעט בכל בית, ההורים מלמדים את הילדים שלהם איך למחזר. לדוגמה, כדי להעלות את המודעות, חולק בכל בית שקית כתומה שמטרתה להפריד אריזות פלסטיק ליתר הפסולת. ובעצם, באותם אריזות, עובר תהליך מחזור ואנו יוצרים מוצרים כגון פליז צבאי. בנוסף, המחזור יוצר סביבה נקייה יותר ומפחית את הזיהום. ואני מבטיחה לכם שאם תמחזרו, המוצרים יחזרו ולא תתבאסו. There comes a time. ולסיכום, כפי שאמר ארן לטינג'ל, הגישה שלנו כלפי החיים קובעת את הגישה של החיים כלפינו. בעצם, הגישה הזאת אומרת שאם תיתן לסביבה, היא תיתן לך, וכך העולם יהיה מקום יותר טוב לנו ולילדים שלנו. בתוכנית הבאה נדבר על הגישה של הדור החדש מול הדור הישן ונסיים עם השיר We Are The World, שבוצע על ידי האומנים של USA for Africa. רדיו קול אחר.